וואו, זה נראה אפילו יותר טוב במציאות. בסדר כולם? בואו נצביע מה עושים קודם. כן, יופי אבא, אני אמשיך מכאן. תקשיבו לי חבר'ה, לפני שנתחיל לענות, סבא פט, תפרוק הכל חוצה. פטריק, קח את פינקל לשירותים. סקווידינה, תביא חטיפים. אמא, אבא, לא להתרחק ממני. מקומות חדשים לפעמים מפחידים. ניפגש כאן עוד 5 דקות. אני אוהבת את המשחקים האלה שיש כאן. היי, אדון אדיב, תוכל לעזור לי לפתוח את תא המטען? יש לי ידיים עדינות. הרי בוודאי, אנחנו תמיד עוזרים ללקוחותינו. תהיה דינגל טוב ותשחק יפה עם החברים. כלב טוב. קלטי את זה. עוד אל ים. אני אכיל לנו ארוחת חופשה משפחתית. ואז הוא אכל הכל. הנה הוא. סלח לי אדוני, אתה לא יכול לבוא ולהרוס ללקוחות את הגלידה? זו המדיניות שלנו. מה? צלמי אותי עם הבובת של האפלות. בסדר משפחה, צילום פוטטי. תגידו גבינות. גבינות. הולכים למתקנים. בשעה טובה, זו המדיניות שלנו. המופע של פטריק.